מזה כשני עשורים מחלת הסרטן מהווה גורם תמותה מוביל בישראל. מדוע חוששים ממנה? מה הם הגורמים לה? והאם ניתן למנוע אותה? על כך ועל המגמות החדשות בהתמודדות עם המחלה, בסרטון שלפניכם. סרטן היא מחלה שבה תאים בגוף שלנו מתחילים להתנהג קצת אחרת. תאים באיבר מסוים, מאבדים את הבקרה או את השליטה על הפעילות שלהם ומתחילים להתחלק מתא אחד לשני תאים וכולי, לחלוטין ללא כל בקרה. ובעצם יוצרים, יוצרים גידול. בשלבים הראשונים זה יכול להיות גידול מקומי קטן, אולי אפילו גידול שפיר, אבל בנקודה מסוימת, כאשר הגידול הזה מתחיל לפרוץ לאיברים סמוכים, ואולי אפילו לשלוח גרורות לאיברים רחוקים יותר, אנחנו מדברים בעצם על, על סרטן ממש. איך הסרטן מסכן אותנו? הסרטן מסכן אותנו מכיוון שהוא פוגע באיברים שונים בגוף, למשל, יכול לשלוח גרורות לכבד ולפגוע בפעילות הכבד, גרורות לריאות וכולי. ההתפתחות של הסרטן היא שילוב של הרבה מאוד גורמים שבאים ביחד. זה יכול להיות השפעות של הסביבה, השפעות גנטיות, השפעות תזונתיות וכולי. ההשפעות האלו ביחד גורמות לאיזשהו שינוי בתא הסרטני, ובדרך כלל השינוי שאנחנו מדברים עליו הוא שינוי ב-DNA, שינוי באותו חומר שקובע את התנהגות התא. מניעת סרטן, לא, לא הכל בידיים שלנו, אבל יש מספר דברים שהם ברורים. ברור למשל שאם נימנע מעישון, נשמור על משקל, נעשה פעילות גופנית, נימנע מחשיפה מוגברת לשמש למשל, נקטין את הסיכון לחלות בסוגי סרטן שונים. הדרך החשובה ביותר להתמודד עם הסרטן היא לנסות למנוע אותו, למנוע יצירת תאים סרטנים, או לגלות את הסרטן בשלב מוקדם ככל האפשר. יש לנו בדיקות הדמיה שונות ובדיקות דם וכולי, אבל בסופו של דבר רק בדיקה אחת נותנת את ההבחנה האמיתית של הסרטן, וזו הבדיקה הפתולוגית. לקחת דגימה קטנה מהגידול, הפתולוג מסתכל על הדגימה במיקרוסקופ, והוא זה שנותן את ההבחנה. לאחר שגילינו את שלבי המחלה, צריך לקבל החלטה על הטיפול. צוות שלם מעורב בדרך כלל בטיפול בחולי סרטן, והצוות הזה כולל אונקולוגים, כולל כירורגים, וכולל מומחים מקצועות שונים לפי סוג הסרטן. והטיפול, שוב, גם הוא תלוי כמובן בשלב המחלה ובסוג הגידול. כאשר מתגלה הגידול בשלב מאוד מוקדם, לדוגמה סרטן שד או סרטן מעי הטיפול המקובל הוא כירורגיה. כאשר מדובר... בשלב מאוחר יותר, הטיפול ישתנה לפי הגידול, אבל כאן ניתן להתחיל לדבר על טיפולים אונקולוגיים מסוגים שונים. טיפולים נוספים, או קבוצת תרופות נוספת שיש לנו בשנים האחרונות, הם מה שנקרא הטיפולים הביולוגיים, שהוא שם מעט מטעה, אבל באופן, או ככלל, מדובר כאן על קבוצת תרופות שמצליחה להתמקד כנגד מטרה ספציפית בתאי הסרטן. אלה טיפולים הרבה יותר ממוקדים, ולכן במקרים רבים היעילות שלהם רבה, וגם הרעילות שלהם היא פחותה.